אמא יקרה שלי, במלאת לך 80 שנה, אני רוצה קודם כל להודות לך מקרב לב על 48 שנה של דאגה לי, ליעל, ללי, לנורן, לאדם, לכל המשפחה. אני מאחל לך הרבה הרבה בריאות, אושר ונחת ואריכות ימים. ללאה חמתי היקרה, אני מכירה אותך כמעט 30 שנה, תמיד אוהבת, דואגת, כמו שאת, יודעת להיות הכי טוב שאפשר. לסבתא היקרה שלי, את לא לידינו עכשיו, אבל את איתנו בלב עד 120 נשיקות. סבתא לאה, מזל טוב, יום הולדת שמח, עד 120, אנחנו אוהבים אותך מאוד ונראה אותך בקיץ. מזל טוב סבתא, אוהב ומתגעגע אליך ונתראה עוד מעט. יש לנו את הכבוד לארח בביתנו את שלומי שבת ואורנה דץ. היי, לאה, איזה מותק, אנחנו לא מכירים, אבל... לא, אבל כאילו מכירים. התאהבתי בך בזכות הברכות של המשפחה והנכדים הנפלאים. אני מאחל לך מזל טוב ועוד הרבה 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 שנים של אושר, ואני אתן את הכבוד ליפה מכולם. יום הולדת יש רק פעם בשנה, רק פעם בשנה, רק פעם בשנה, רק פעם בשנה, כי אין חגיגה בלי עוגה.